כשהייתי מאוד מאוד צעיר, הייתי מופיע עם מכונת תופים וגיטרה חשמלית בפאבים. ושר רוק אנד רול, בעיקר דברים מחול, רוק אנד רול, פאנק, פרינס, מה שאתה לא רוצה. ואז ז'קי אזולאי ראה אותי באיזה פאב ואמר, בוא תעשה לנו קסטה של הדברים שאתה עושה. זה בעצם ההפקה הראשונה שעשיתי. שבעצם כל אותה תקופה, במשך הרבה שנים היה לי פורטרק, ששם בעצם ממש למדתי לעשות דיבוגים ובעצם להפיק. מספיק שיש לך מיקרופון אחד וארבע ערוצים, יש לך אולפן. אתה עושה באונסים, אתה עושה פרמיקסים כמו שהביטלס עשו בהתחלה שהיה להם ארבע ערוצים, אתה יכול להגיע לים ערוצים, ודרך זה בעצם למדתי, זאת אומרת, דרך זה למדתי לעשות עיבודים ולהפיק. זאת אומרת, גם כן לדעת מבחינת תדרים מה עובד ומה לא עובד, שכמובן, כמו שאמרתי מקודם, זה עיבוד לפני הכל. ותכלס הייתי באולפן, באולפני סיגמה, והפעם הראשונה שהייתי באולפן, אבל זה בדיוק אותו דבר, בדיוק כמו פורטף, זה הכל אותו דבר. עד היום יש דברים שאני לא יודע, לפחות מבחינה של איך לכנות אותם, אבל אני בעיקר עובד עם האוזן. ולאט לאט למדתי כמה מושגים, כאילו, שלא היה לי, גם אם לא הייתי יודע אותם, לא היה לי לחוץ לא לדעת אותם. אז בעיקר האוזן, לפני הכל. ואני חושב שעיבודים זה ההפקה, זה 90% של ההפקה. ואחר כך זה סאונד, זאת אומרת, העיבוד עושה את הסאונד לפני הכל. אחד הדברים שישפיעו עליי בקטע של סאונד, בקטע של לדעת לא להקפיד על ההפקה, זה הנדריקס, כי הכל אצלו ברברי. הבלנסים מאוד קיצוניים, הסאונד גיטר החריף, התופים בכלל בדיסטורשן לפעמים, וזה הסיבה שזה אינסופי ולא נמאס אף פעם. לא להקפיד, שלא יהיה מושלם, כי שימום זה שלמות בסופו של דבר. כדאי להיות קרוב לשלמות, אבל אף פעם לא להיות מושלם. אני שומע הרבה דברים בחו"ל, למשל המון דברים מה-80s, שהם לכאורה מאוד מצוחצחים, צבעוניים, וכאילו מושלמים, וקצת סינתטיים, הם לא יישארו, הם לא נשארו. אבל הדברים הלא מושלמים, הלא מוקפדים עד הסוף, שהם כאילו אנושיים באיזשהו מקום, משאירים לך, נותנים לך חשק לשמוע את זה עוד ועוד. מה שאני יכול להגיד לך כזה דבר, מה שאני זוכר לטובה ממה שהיה בארץ, זה את ה-60s, לדעתי. ה-60s, מבחינת כתיבה, גישה לעיבודים, ואפילו סאונד, הרבה פעמים היינו ממש, ממש כואבים לחול, לפחות בקטע שהיה אופי לדברים. אני חושב שדברים הוקלטו גם כן עם מעט מאוד, טופים הוקלטו עם מעט מאוד מיקרופונים, שזה הסאונד דרך אגב. השירים, העיבודים, היה בהם השראה וגם הכתיבה כאילו. אז ה-60 זה הדבר היחיד שאני באמת זוכר לטובה ממה שהיה פה, אבל פה זה נגמר. כרגע אנחנו מדברים כרגע על סאונד והקלטה, ההבדל מאוד מהותי באטיטיות של הדברים, של מפיקים מארץ לעומת מפיקים מחול. יש פה הרבה מפיקים שכאילו הם עשו מוזיקה טובה ועיבודים טובים, כי מבחינתי זה אותו דבר. יש המון שעשו את זה טוב. מימו של לוי, תמיר מוסקט, לכולם היו אחלה יציאות. לפני 15 שנה, מה שגרם לי לפתוח, מה שנקרא כאילו אופן בבית, זה כשהחלטתי לקנות 8-track 1-inch של סאונדקראפט, דווקא אחלה מכונה. אז קניתי את ה-8-track הזה, ואז אמרתי, אוקיי, יאללה, נבנה דברים מסביבו, ואז נוצר אולפן. ואז הגליד הראשון שעשיתי היה דקלה אצלי בבית, בעצם שחדר טופים היה חדר של 1.80 מ' על 1.60 מ', חדר קטנטן, אבל ידעתי לנפח את הסאונד עם הרבה דיסטורשנים. דיסטורשנים שאתה לא שומע, דיסטורשן שמפריע, פשוט שומע אוברדרייב שנותן גודל והרמוניות, הכל הוקלט ככה. אז בעצם דקלה זה היה הדבר הראשון, שאחד הדברים שאני הכי מבסוט מהם. הטעם שלי זה שאני אוהב שדברים יהיו מלוכלכים, כי הלכלוך נותן אוברטונים וסוג של רוחב, ובזכות זה אני גם לא חייב לשים הרבה כלים, כי נגיד אתה שם נגיד מקצב טופים עם בס, שניהם, כל אחד יש לו את הדיסטורשן שמתאים לו, זה כבר נשמע עשיר מאוד. שים עוד שני כלים ואתה מסודר, ואני תמיד מעדיף לשים כמה שפחות כלים, ושכל כלי יצא כמו גיבור. זה ברור שאני מפיק עם סאונד מאוד מאוד מזוהה. דרך אגב, רק בסוגריים אני אגיד, שאני
אם אני צריך, אני מאוד ורסטילי. כלומר, עשיתי פרסומות לארץ ולחול, עשיתי סרטים, למשל זוי סדום, של ארץ נדרת. אמרו לי סגב, אמר לי, אוקיי, פה אנחנו צריכים קטע אופרה בומבסטי. נתן לי רפרנס קטן, ועשיתי את זה. הוא אמר לי, פה קטע ג'אז, הם יושבים בבית קפה, תן לנו קטע ג'אז. אז אין לי בעיה להתחבר לכל דבר, זה אתגר וזה מעניין. הכל דרך אגב עשיתי בבית. אבל אם אני צריך לבחור, כאילו, אם לא אומרים לי, אוקיי, תעשה ככה וככה, אלא פשוט אומרים לי, בוא תפיק משהו, אז האוטומט שלי הוא הסאונד כמו שאני אוהב. עכשיו למשל, אני עשיתי כמה שירים להראל סקאט, שזה חיבור שאני יודע וגם מאמין שמפתיע הרבה אנשים, שבחיבור הזה בעצם הראל סקאט בא אליי ואמר, אני רוצה שינוי, אני רוצה את הסאונד שלך המנוחלה, לשלב אותו עם שלי. אז זו דוגמה למישהו שבא במיוחד בגלל הסאונד והעיבודים שלי. שאסור להפריד סאונד ועיבודים, זה חתיכה אחת, חבילה אחת. תמיד רציתי לעבוד עם אריק איינשטיין. כמו שאני יודע, מפיק הוא פסיבי. מפיק יושב בבית, שותה קפה, עושה מוזיקה ופונים אליו. ביי ביי, תודה.